หูยשלום לכולם, כאן ג'ו מיידינגאנס. אני חזרתי לעלות סרטונים, כן, עם סרבר חדש כמו שאתם יכולים לראות, טירה חדשה. הנה, אז כן, אני חזרתי לעלות סרטונים, והיום אני אראה לכם את המפה של הסרבר במיינקראפט. אז זאת הטירה שאתם יכולים לראות, יש כאן חווה כזאתי. בגינה, בוא נמשיך לעשות את הסיור. פה יש בית, שעליו אני אעשה סרטון אם תרצו. סתם, זה לא בית, זה טירה שאני וחבר בנינו. גם את זה אני וחבר בנינו. זה ארנה די גרועה. פה זה פיקסל, כמו שאתם יכולים לראות, שאני עצרתי לבד, בלי חבר. אוקיי. זה הווילה. הנה, אתה רואה? בוא נמשיך. ספרייה. היא הספרנית, אני יכול להשאיל ספר? לא! אוקיי, זאת הספרייה. פה זה טמפל כזה, שאני לא אראה לכם אותו. אולי אני אעשה לו סרטון גם. גינה, במבו, אוקיי, זאת הכנסייה. כמו שאתם רואות, אני בניתי כנסייה. את זה חלק מהציון חבר שלי עשה. בואו ניכנס לכנסייה. אתם יכולים לראות, יש לנו כזה. שני עמדות כאלה. וזאת הכנסייה, שאתם יכולים לראות. מבנה מאוד מאוד מרהיב. בואו נמשיך. כמו שאתם יכולים לראות, לא קוראים לסירה רומס, פשוט... שם יש חדרים, אני אראה לכם. כמובן שזאת סירה, אני אעשה לה 360 מהר ככה. מקווה שזה יצא מהר, כן? אל תעמדו במילה שלי. שירות. זאת הסירה. שאני וחבר בנינו. לקח לנו הרבה זמן לבנות את זה. הרבה. כל הדבר הזה. אוקיי, בוא ניכנס לסירה. וואלה. אז אתם יכולים לראות, כאן זה החדרים, כמו שטיינתי כבר. פיקסל, כל מיני פיקסלים כאלה של שטיח. כאן עשיתי גיימבוי. תסתכלו. אופס, הנה, גיימבוי. פה עשיתי צבעים של המדינה. פה עשיתי פוקימון. כאן נכון פה כדור, אבל הרעיון מפוקימון. וכאן אין כלום. אוקיי, כי אני עצמם. פה יש את הקופות של האנשים שרוצים לעלות לסיכון. כאן יש מסעדה. כאן יש את הזה. פה
פה זה חדר עובדים, ולכן בוא נדגים לכם. אנחנו נשים בתוך התיבה הזאת אוכל. ניקח סטייק, אתם יודעים מה? סטייק, הנה. בוא נשים בו, כמו שאתם יכולים לראות. נצלצל בפעמון, ו... זהו, עכשיו ניכנס לכאן. ופה, הסועדים. הנה, כבר הקריטר התמקם פה בשביל לאכול. מה אתה רוצה לאכול? סטייק? סבבה, הנה. נאכיל אותו. בוא כך, בוא. כך, נו. אופס, כך, נו. לא, אל תתרגז עליי, כך. נו, אל תתרגז, אני הכנתי בשבילך סטייק. נו, מספיק להתרגז. תפסיק להפליץ, נו. אתה רוצה את הסטייק? בוא כך, בוא. הוא לא רוצה. טוב, יאללה, אנחנו נמשיך. אולי הכביש ירצה. אתה רוצה סטייק? אתה רוצה סטייק? לא, הוא לא רוצה. יאללה, בוא נמשיך. אוקיי, ופה זה בעצם נוהגים כאילו, זה כמו ההגה כזה. בוא נעשה טיימסאפ בשביל להראות לכם את זה יותר יפה, הנה. רואה את גשר עכשיו, טוב, לא נורא. אוקיי, פה זה קומה שנייה. ופה זה עוד פעם חדרים. ופה יש חדרי, בעצם חדרים של מצב חירום, לא עלינו ולא עוד פעם כמו שקרה. אוקיי, פה יש סירה, בוא נמשיך. פה זה ה... ספורט. הג'ים. אני מבטא חברות. ויליג'ר מת. הוא היה פה ויליג'ר דרך אגב. כזה, כזה. זה כזה שאתם פשוט עושים ככה. יא, יא, יא. יא, יא, אני לא רוצה עכשיו להרוס את זה ולשים עוד פעם. אז אני לא שם את זה בכוונה על זה. יש לך נראות. יאללה, בוא נכנס לטוילט. כתבתי כאן טוילט, יופי. היי. מן ווומן. מן ווומן. מן ווומן. מן ווומן. איפה המן ואיפה הוומן? סתם. יאללה, בוא ניכנס למן. כן, מן ומן. יאללה. פוש. אחרי שחרבנו קצת, בוא נמשיך. נשטוף את הידיים. אה, לא, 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 לא. יאללה, בוא נמשיך. זה היה השירותים. ובוא נמשיך אל הבסקטבול, כמו שאתם יכולים לראות. זה פה. כן, זה כאן. פה. יאללה, נלך לבסקטבול. הנה, כבר הקריפרים רוצים לשחק קצת. יאללה. אז זה בעצם. האולם של ה... אתם יודעים? של הכדורסל. תסתכלו איך אני קולע יפה. איזה דאנק, אתם רואים? ראיתם את זה? איזה יופי של דאנק. רגע, אני אקח דאבלסטון. שיט. זה טיפה קשה לשחק ככה. די קשה. קשה, קשה. איך לעשות את זה ככה? שזה אשכרה יעבוד. וואה, זה ממש ממש קשה, שתדעו. אז זהו. זה בעצם העולם הכפרי. אם אתם רוצים לראות את העולם, את העיר בעצם, באותו סרבר, תגידו לי. דרך אגב, זה המגדלור. הנה, המגדלור. בואו ניכנס אליו, בואו נראה לכם איזה ארוך הוא. הנה, נראה לכם. אוקיי, כמו שאתם יכולים לראות, פשוט אפשר לעשות פה האנגר גיימס לדעתי.
תחשבו על זה כמה ענקי זה. אתה לא רואה הרבה אנגר גיימס עם הדבר הזה. הנה פה המגדלור. ופה הסירה. הנה. זהו. אז תודה שצפיתם בי. כאן היה היידן גאנז. ושאהבת את הסרטון, אל תשכחו לעשות סאב, לייק, ונתראה בפרק הבא של האיש של היידן גאנז. יש אנשים שלא יודעים איך לדבר אליי, אנשים שמדברים רוסית, זה קורה לי בעיקר רוסים, זה קורה לי בעיקר עם, יש אנשים שלא יודעים איך לדבר אליי, אנשים...